בכבי חיפה מסיימת את דרכה בליגה האירופית ביכולת חלשה, חלשה מאוד בהפסד 0-3 לרן הצרפתית פעם שנייה שזה קורה בקמפיין הזה רק שהפעם, כך נדמה לי, מסיידגו כאילו ויתר מראש על המשחק הזה כאילו לכאורה הקריב אותו בשביל המשחק נגד הפועל באר שבע בליגת העל ביום ראשון הקרוב ואנחנו עוד נדבר על זה. פודקאסט מכבי חיפה, הפעם äh, בהרכב äh, מצומצם כאן äh, באולפני וואן. איתכם äh, אמיר יניב, a.k.a. אמיקו, ואני אסי ממן. הלאה נשיא, בוקר טוב. בוקר טוב, אופק שדה להפקה והפיקוח. אה, מה שלומך, אמיקו? אני בסדר, תשמע, אתמול באמת נראה משחק, ככה נראה משחק שזורקים אותו לפח, משחק שמוותרים עליו מראש. זו ההגדרה של משחק כזה. אתה ראית את זה בהרכב, אתה ראית את זה בגישה, אתה ראית את זה בכל פעולה של השחקנים. שהמשחק הזה הוא פשוט משחק שהם זרקו אותו לפח, וחבל, אתה יודע, העונה האירופית, לפחות בליגה האירופית הסתיימה, עוד נשאר אפשרות להיאבק על הקונפרנס, אבל גם זה יהיה מאוד מאוד קשה. <קונק> כן, כן. אנחנו מקווים שלא תסתיים הפסקת האש, או כן, אני לא יודע כבר מה לקוות, אבל אנחנו מקווים שאתה יודע, בתוך כולם... מקווים שיהיה טוב. בתוך כל הדבר הזה בדיוק, שיהיה טוב. וקודם כל, לפני הכל, שתי משפחות נסעו עם מכבי חיפה לבודפשט, למשחק הזה. המשפחה של אופיר צרפתי, זכרו לברכה, הייתה גם כן שם. יום לפני המשחק הגיע שגריר הונגריה אליהם, אל בית המלון והודיע להם שהבן שלהם מוגדר עכשיו חלל, או... או שהוא... שהוא אה, שנמצא גופתו שנמצא אגופתו, okay. כן. אה, בחור בן 27 מקריית אתא. רצו לעשות להם קצת טוב על הלב במכבי חיפה, להביא אותם אה, להתרעננות, לאיזשהו אה, משחק אה, כדורגל בחו"ל, אבל הם אה, חזרו לישראל מוקדם מהצפוי, ואנחנו כמובן משתתפים באבלה של המשפחה. יהי זכרו ברוך. אין מה לעשות, זה חלק מהתקופה הזו. זה גם כן משהו שטלטל את הקבוצה. אפשר היה לראות את ההשפעה. גם אה, השחקנים העידו, ש... הצוות העיד ש... שזה משהו שהשפיע עליהם. ויצא לי לדבר עם שחקן מהפועל אה, פתח תקווה אה, השבוע okay. והוא סיפר שבמחצית של המשחק אה, נגד הפועל פתח תקווה ב, ביום אה, שבת אה, אותו דבר קרה, אה, הם הבינו שהולכת להיות סערה גדולה סביב נושא השלט, הקולות כבר אה, התחילו להגיע לחדר ההלבשה במחצית וזה חלק מההסבר למה שקרה במחצית השנייה שהם עלו אה, לא מרוכזים וזו התקופה. זאת אומרת, שחקן של הפותח תקווה אומר לך, אני שמעתי שבחדר האלבשה של מכבי חיפה, ממול, אה, התחילו לדבר על העניין של השלט. הם הבינו, ו... כן, הם הבינו שהולך להיות בלאגן ו... אגב, מכבי חיפה מודיעה, היא תשחק רק עם תלבושת החוץ שלה עד שכולם יהיו בבית. אה, זה יכול לקחת זמן, אה, אבל אה, אוקיי, ועוד אחד מהמחוות של מכבי חיפה ברוח התקופה. אה, זה אומר שהם לא ילבשו ירוק. כן, תראה, מה שאתמול צרם לי זה, זה מופע כפצוצים הזה של, של שואו. אתה יודע... מה, הוא... זו הכותרת שלך? להתחיל עם ה... <laughs> אפשר להגיד. Okay. מופע כפצוצים של שואו, שממש מסמן לשחקני רן, בואו תפקיעו גול, אני לא הולך לזוז. תראה, שחקן נפצע, בסדר, הוא חושב שאולי הוא יכול להתאושש, אבל... יש התקפה, משחקים על, על האגף שלך זה בדיוק הרגע שאתה לא מסמן ל... זאת אומרת אם אתה רוצה לסמן שאתה לא יכול לשחק אז תשכב על הרצפה אבל להתחיל לקפצץ ככה אתה בעצם אומר להם בואו ת, תשחקו עליי תבקיעו גולף, זה בדיוק מה שהם עשו להגיד לך שזה היה הדבר הכי ספורטיבי שאפשר לעשות? לא, אבל בסדר, רן לא אמורים להתחשב בשואו וזו הייתה טעות מאוד גדולה שלו, לסמן, לסמן את הפציעה שלו בצורה כזאת. עכשיו, זה לא מתאים, זה לא מתאים. ממש לא מתאים לרמה עכשיו. קנדיל ויתר השחקנים, אם uh, הוא היה שוכב, אז היו נכנסים ושומרים uh, ב ב באזור הזה. אבל איפשהו uh, ראו שהוא ממשיך, אז, uh, אז נתנו לו, ורן באמת במהירות אדירה ניצלו את זה, וזה היה, היה רגע צורם. גם שואו, אתה יודע, מלכתחילה לא הגיע לארץ, uh, ויתר על ה... על ה לחימה, בוא נגיד, לטובת הקבוצה, וגם ברגע הזה הוא ראה ותרנות, וזה היה מאכזב. זו הכותרת שלך, או שיש לך כותרת... יש עוד כותרות, יחדות. <laughs> האמת, רציתי לדבר על, על השבוע ש שעבר עלינו. Okay, אוקיי, אני אתן קודם כל את הכותרת שלי בינתיים. תראה, אני אגיד פה אולי מילה קשה ברוח התקופה, אולי לא מתאימה לתקופה, אבל זה היה משחק מבזה של מכבי חיפה. משחק חלש. זה נראה כאילו התייחסו לליגה האירופית, כאילו לכאורה מדובר במשחק אימון. אני מאוד מודאג ממה שקורה במכבי חיפה. גם אם פתחת בהרכב שני כביכול, בהרכב חלש יותר, אני מצפה מההרכב השני הזה להילחם, להראות שהוא רוצה להיות בהרכב הראשון, וזה לא קורה. זה המשחק מרדים, זה לא ה-DNA של מכבי חיפה, צר לי. זה המשחק העצוב, ושוב אני אומר מבזה במידה מסוימת, או מביך, בוא נגיד את זה ככה, עם מילה יותר uh, נעימה. פציעות, uh, רוטציות, קור מקפיא, כל זה תירוצים. מכבי חיפה זרקה במרכאות את המשחק הזה, כאילו היא לא רוצה להיות כבר באירופה. אם יסתדר לה והיא תוכל להיות בקונפרנס ליג, אז הכל סבבה, אבל בגדול התחושה היא שמכבי חיפה רק רוצה לסיים עם הדבר הזה, אפילו לא להילחם על המקום השלישי. ככה להופיע בליגה האירופית. זה מפעל אירופי, זה מפעל מכובד, זה מפעל שני בחשיבותו באירופה. מה זה הדבר הזה? זו קבוצה שהייתה לפני שנה בליגת האלופות, ששיחקה וניסתה לשחק כדורגל נגד פריס סן ג'רמן, נגד יובנטוס, נגד בנפיקה, ותראה איך היא נראית היום. מתבזה במפעל השני בחשיבותו באירופה. אני... תשמע, אסור לעבור על דבר כזה, כאילו, אי אפשר לעבור על דבר כזה בשתיקה, על ההופעה הזו. אפס בעיטות למסגרת. אפס הרמות מדויקות בכלל, לכיוון, לכיוון החלוצים. אתה יודע, אתה פותח עם סוף פוטגורנו ועם מאור קנדיל באגף, עם שלושה בלמים, כך שהם כביכול יכולים לעלות לתמוך בהתקפה, אבל אתה לא מקבל מהם שום דבר, לפחות מהבחינה התקפית. ובאמת הופעה אומללה בכל קנה מידה. סימיץ' נראה רע מאוד בגול, ג'אבר שם עם העיבוד כדור. שואו בכלל לא הופיע. שואו נכנס לשלושה מאבקים על כדור, לא ניצח באף אחד מהם ב-30 דקות, כן? רק שרי היה עם 0 מחמישה, אבל הוא שחקן התקפה, אז אתה לא מצפה ממנו באמת ללחוץ. ג'אבר, לדוגמה, עם חמישה חילוצי כדור מ-12 ניסיונות בכל המשחק. גוני נאו במחצית, שני חילוצי כדור בחמישה ניסיונות של קבוצה כבר, כן, על הקרשים. אפרופו שימיץ', אתה מדבר על ההופעה שלו, נגיד על חילוצי כדור, אתה יודע, לנסות, לנסות לקחת כדורים. שימיץ' זכה בשני כדורים אחרי חמישה מאבקים שהוא נכנס אליהם. הוא נזהר לא להיכנס למאבקים במשחק הזה, שזה היה מוזר מאוד. סק עם חמישה חילוצים ב-11 מאבקים, ואתה יודע מה, אפילו רמי גרשון יותר משימיץ'. חמישה חילוצי כדור בשישה מאבקים. הוא שם צהוב מוקדם, אם אני לא טועה. כן, זאת אומרת, תשמע... הם לא, לא באו לשחק, לא באו ללחוץ, לא באו לנסות לקחת את הכדור. תראו משהו, קצת אכפתיות. אתם בהרכב השני כביכול, אתם כאילו, כאילו שחקני ספסל. זה לא קרה אתמול. יש פה בעיה. זה מדאיג מאוד. כן, ואתה יודע מי כנראה בקרוב יהיה פנוי. מי? ברק בכר. אתה אומר, גם לו לא, יש נקודה מכמה, חמישה משחקים שם בליגת האלופות. אתה אומר, אז מה, הוא יבוא למכבי חיפה עוד מעט? מה אתה אומר? אני אומר שקודם כל, לפני הכל, אמ, צריך לכבד את מסיידגו, הוא איש מקצוע, הוא כרגע מאמן מכבי חיפה. אמ, כל הדיבורים האלה, אני חושב שלא מכבדים אותו, אבל, אבל אתה, יש אתה, פה, אתה, יש אתה פה בעיה במכבי לפני... חיפה, אז כאילו מקשרים בין לבין, כאילו ברק <אח> בכר יכול לחזור. אני לא יודע אם ברק בכר יחזור, לדעתי הוא לא יחזור לישראל, אבל אני לא יודע, לא דיברתי איתו. לפני דקה דיברת על, על היכולת, על חוסר ה... <אח> יכולת של מכבי חיפה להכניס את עצמו למשחק, ואתה לא חושב שזה קשור גם במאמן? זאת אומרת, ברור שיש את כל הסיבות מסביב, אבל... ברור שזה קשור במאמן, מה זאת אומרת? כן, עליו? זה... זה עליו? זה mm עליו? -hmm. זה עליו, מה, אני בחרתי את ההרכב או הוא בחר את ההרכב? מה... לא, שמע... אני, אני מבין את הרצון שלך לכבד, ובאמת, זה, זה לא שיש לנו משהו נגד דגו, חלילה, אבל אם ברק בכר מסיים בבלגרד, לא אתה כ... כן, כן. אם מכבי חיפה ממשיכה להיראות ככה... לא היית מעדיף לראות אותו חוזר? אם מכבי חיפה ממשיכה להיראות ככה, אני חושב שמכבי חיפה צריכה לעשות הכל כדי להחזיר את ברק בכר במידה והיא ממצה את מסיידגו, כן? אבל... תשמע, אני לא רואה... לא יודע. אני לא רואה איך זה קורה כרגע. קודם כל, עוד לא פיטרו אותו מן הכוכבי גרד. ייקח זמן, ברור שזה ייקח זמן. עוד לא פיטרו אותו גם, כן? בואו נתחיל מזה. אבל... בסדר, בוא, בוא נתייחס למה שקורה, מה שהיה עד עכשיו. ניגע יותר פנימה במשחק או שיש לך עוד כותרת לתת? Hey, לא, אני רציתי לחבר את זה לשבוע שעברנו. Okay. ואתה יודע, אנחנו גם כאן בתקשורת מרגישים את המצוקה הזאת לכותרות, לעניין סביב הספורט. ובאמת חיכינו לחזרה של הכדורגל במשחק נגד הפועל פתח תקווה. ו... אז כמובן חגיגה גדולה, השחקנים לא החזיקו את השלט. ואתה יודע, אתה ראית פתאום התעוררות, פתאום יש עניין סביב הספורט, אבל זה לא באמת סביב הספורט, זה סביב המצב הפוליטי, סביב הקרבת קורבנות, נקרא לזה האשמות, לתפוס מישהו ו... ולפרק אותו. Okay. אני חושב שניסו לעשות את זה על חשבון מכבי חיפה, ובמידה מסוימת גם הצליחו. עכשיו אם תסתכל על התפקוד של הזרים אתמול, הזרים המעורבים בתקרית השלט. אז סק עם דריבלים שלא הצליחו לו, אתה יודע, בדרך כלל הוא מאוד אחראי ומצליח בפעולות האלו, לא היה טוב אתמול. שרי לא היה מעורב בכלל. פיירו לא הצליח להוריד אף כדור, אתה יודע, לדין דוד, שזה אמור היה להיות איזושהי תוכנית משחק של כדורים ארוכים, פיירו מוריד לדין דוד, פעם אחת זה לא קרה. קורנו נכנס במחצית השנייה, עצבני, מיד ספג צהוב, וסונגרן בכלל נעלם. אתה מבין, אה, אי אפשר להגיד... הפרשה השמ... השפיעה עליהם. כן, השפיעה עליהם, השפיעה על כולם. אה, עכשיו, באמת ש... שניסו פה לתפוס טרמפ על מכבי חיפה. לא, ולמיקרו זה, לא, זה לא... בוא נגיד את האמת, שוב, אנחנו חוזרים אחורה לפרק הקודם, כן? אבל לא להחזיק שלט. שאלת... למען חזרתם של החטופים. אין ספק. לא זר אחד עושה את זה, ואחרי, או שניים עושים, ושלושה לא, אתה יודע. עמדו שם, כולם, כל הזרים לא נגעו בשלט, ועוד הסבירו לנו שהם חוששים לחיי משפחותיהם, או לתגובות, מהבתים שלהם. זה לא מקובל, זו בסך הכל קריאה, זה קריאה אנושית, להחזיר את כל החטופים, אזרחים חפים מפשע. הביתה. כן, הייתה טעות. תמדו מאחורי זה. אני לא אומר שלא הייתה טעות, אבל אני אומר שכן, חגגו על מכבי חיפה. ראיתי הרבה מאוד אנשים. מי חגג? מי חגג? מה? ראיתי הרבה מאוד אנשי תקשורת, ספורט, שחוגגים את העניין הזה, נהנים מהעניין הזה. נהנים מהעניין הזה? אני לא חושב שנהנים מהעניין הזה. אז אני אומר לך את זה מה כיף מי רוצה ליהנות מזה? נהנים, אתה יודע, שאפשר להיכנס במישהו, שאפשר לתפוס מישהו קורבן ולהפיל אותו. Uh, וזה מה שניסו לעשות השבוע למכבי חיפה, למכבי חיפה וזה השפיע, השפיע גם במשחק אתמול, זה מה שבאתי להגיד. כן, אתה אומר שזה אתמול. השפיע על הזרים ועל התפקוד שלהם. כן, עכשיו <laughs> השאלה, מה יקרה בהמשך? טוב, בוא ננתח קצת יותר לעומק את המשחק הזה. נתחיל מזה שמסד אגו, דיברת על המאמן, מה הוא עשה, מה לא עשה, פתח במערך של 352, אה, או סוג של 532, אני כבר לא יודע איך זה היה נראה. כן, 532. זה... זה אומנם מערך שברק בכר השתמש בו בעבר, אה, אבל הוא לא מערך שמתאים למכבי חיפה כרעיון. הוא מתאים לה uh, בעיקר אם היא רוצה לשלוח עוד שחקן להתקפה, על חשבון שחקן הגנה. הפעם מכבי חיפה שיחקה באמת עם כל החמישה בהגנה, uh, פלוס שלושה קשרים שמתגוננים, או לפחות שניים שמתגוננים. זו לא מכבי חיפה, זה לא הכדורגל שלה. מכבי חיפה לא קבוצה שבאה לשחק על תוצאה, לא משנה מי היריבה, מכבי חיפה זו קבוצה שצריכה לבוא לשחק על כדורגל, והייתה פה טעות בקטע הזה. Uh, מסיידגו, גם אם תסתכל על ההגנה, הגנה שכוללת את מאור קנדיל כמגן ימני, לורנצו שימיץ' כבלם ימני בהתאם לרגל שלו, עבדולאי סק כבלם מרכזי, רמי גרשון כבלם שמאלי וסוף פוטגורנו כמגן שמאלי. עכשיו, בפתיחת המחצית השנייה, אפרופו התנהלות של מאמן, הוא מוציא את סוף פוטגורנו ומכניס את ענן חלילי. וזה גורם לחוסר איזון יותר גדול בהגנה. למה? עזוב את זה שכאילו הם לא שיחקו, הם לא שיחקים הרבה ביחד, החבורה. הם שיחקו מעולם ביחד. כן. אתה פתאום מוציא את אחד מהם, שהם שש... שיחקו ביחד במחצית שלמה, אתה מוציא אחד מהם ומשנה את כל, ה... את כל המידה שלהם. למה? כי אתה לוקח מגן ימני ושם לו שחקן קו, את ענאל חלילי, בצד ימין, במערך שבו כביכול יש רק שחקן אחד על האגף, אז הוא נדחק להיות מגן הגנתי או סוג של בלם, והוא בכלל, באופי שלו, מגן תוקף. אם אני מדבר על... מדיל. מאור קנדיל, אתה לוקח את הבלם הימני, מזיז אותו לעמדת הבלם השמאלי במחצית, כי הבלם המרכזי שלך צריך להיות סק והוא צריך להרגיש בנוח בעמדה שלו, כי הוא הכי טוב, והבלם השמאלי, רמי גרשון הופך למגן שמאלי. רק אחרי רבע שעה, בדקה ה-60, נכנס קורנו במקומו של רמי גרשון, ואז זה נראה אחרת קצת, זה נראה קצת יותר מאוזן, אבל עדיין... משהו בהחלטות של, של מסי דגו לא היו טובות במשחק הזה. ומי פתחו בהרכב? שחקנים שכמעט לא שיחקו בכלל עד עכשיו. רמי גרשון לא שיחק דקה עד למשחק הזה מפתיחת העונה. מאור קנדיל פעם ראשונה מסיים הופעה מלאה עם 90 דקות. לפני כן במוקדמות ליגת אלופות, בכל המשחקים ביחד הוא שיחק רק 130 דקות. רק במוקדמות ליגת אלופות. תוסיף לזה עוד 73 דקות בערך בליגה, זה בקושי 200 דקות. פתאום סוגר 90. לורנצו שימיץ' שיחק בכל המשחקים בליגה האירופית, אבל בליגת העל היה לו משחק אחד, נדמה לי, וכולנו זוכרים אותו, בפתח תקווה. סוף פוטגורנו לא פתח בהרכב באף משחק העונה, והפעם עלה בהרכב. כשאתה כשה, כשה, מרכיב בתפקיד, את ההגנה שלך... סוף בתפקיד שלא לא שיחק בו במכבי חיפה לפחות. לא, לא, למה, הוא שיחק אצל... כמגן שמאלי? כן, למה? <אנ> לא נגד זוכר. בנפיקה, בפציעה, הוא היה מגן על כל, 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 כל הקו, מגן שמאלי. לא מגן, שחקן קו. אם אני לא... אם אני לא טועה, היה שם את קורנו. אבל בסדר. לא, זה... לא משנה, לא זה משנה. משנה. אני אומר, אלה השחקנים שהרכיבו את ההגנה שלך במשחק הכי חשוב, או, או נגד היריבה הכי חזקה בבית הזה, בליגה האירופית. נגד רנה צרפתית. קבוצה שנראית הכי טוב מבין כל הקבוצות בבית. זה לא יכול לעבוד. זה לא יכול להיות. אתה לא יכול לעשות דבר כזה. אתה בעצם, תשמע, אם מכבי חיפה, אתה מסתכל עליה כקבוצה, יש לה בסיס מסוים, הבסיס הזה בנוי על שון גולדברג, עבדולאי סק, פייר קורנו, דניאל סונגרן, ותוסיף גם את עלי מוחמד. מבחינה הגנתית, אם אתה מדבר רק על ההגנה. מכל החמישה הזו, החמישייה הזו, רק אחד פתח, סק. איך אתה עולה למשחק הזה ככה? זה, זה לא ש... רוטציה, זה, אמרנו, זה, זה, זה ו... הרכב ו... שני לחלוטין. זה ויתור, זה ויתור כן? מוחלט על המשחק. אתה מוותר על המשחק, אתה זורק את המשחק. עכשיו, מכבי חיפה, יש לה היסטוריה אירופית גדולה, מרשימה. היא אף פעם לא באה לשחק על תוצאה, היא באה לשחק כדורגל, וזה מה שיש לי לומר פה. מכבי חיפה מאבדת את ה-DNA ש... שלה. שאין בעיה לשחק על תוצאה, דווקא בעניין הזה אני חושב ש... באמת, עמיקו? כן, אני חושב ש... אתה אוהד מכבי חיפה. כן, אבל אתה יודע, אתה יוצא למשחק אה, קשה, אין, אתה יודע, זה, זה גם קרה בעבר, שאתה אה, צריך במשחק חוץ, לזה, זה, זה חוץ, לצאת ולהשיג איזה, איזה תוצאה. אז כן, זה בסדר, אני חושב שיש משהו לא בסדר בלשחק 5-3-2. כשאתה בנחיתות, ומה שאתה רוצה זה לאקו. ניקוד, זה לא מכבי חיפה. כן, מכבי חיפה, זה, אתה יודע, כשצריך, אז אפשר לעשות את זה. אנחנו ראינו גם קבוצות כמו ריאל מדריד וברצלונה מתגוננות כשצריך. לא תמיד אתה חייב לתקוף. הבעיה הייתה ש, כמו שאתה אמרת, זה היה הרכב קלעים. שחקנים שלא מכירים את העמדות, לא שיחקו יחד, לא, ש... לא שיחקו בכלל, שחקנים לא בכושר. מה אתה חושב על ההחלטה הזו של מייסד אגו אז? על, על, ה... על ה... להציב את השחקנים האלה? כן. אז אני חושב שזה היה ויתור, אני חושב שזה היה מוגזם, ואני חושב שגם אם אתה עושה את זה, גם אם אתה מחליט לעלות עם הרכב משני, אתה צריך לדעת להכניס בשחקנים דרייב, כדי שזה לא ייראה פתטי. ואתמול, זה נראה, ואתמול זה נראה פתטי. אתה צודק, אין <אנ אנ> שחקן אחד מבין כל אלה שפתחו בהרכב, אחד, שניצח 50% מהמאבקים שנכנס אליהם אין כדור. אחד. ואתה אומר, שחקנים שקיבלו הזדמנות. כביכול, הזדמנות להוכיח ש שיש להם מקום בהרכב. ולא קיבלנו, לא קיבלנו מהם יותר מדי, למעשה לא, לא קיבלנו אני, מהם כלום. אני יכול להגיד גם משהו יותר מוזר מזה. היה לי מוזר שבמשחק כזה לא ראינו את אילי חג'אג'. ולמה אני אומר את זה? כי אילי חג'אג' הוא אחד השחקנים שעושה את משחק הלחץ הכי טוב במכבי חיפה בתקופה האחרונה. שני המשחקים אחר, האחר. האחרונים. כן. אם תרצה סוג של הפלסטר של דולף חזיזה, זאת אומרת המחליף של דולף חזיזה בזמן שהוא פצוע בחוץ. אין אף שחקן שעושה את זה. אז בואו בוא רגע נדבר על למה בעצם מסאי עשה את כל זה, ולמה אילי אה, חג'אז' לא שיחק. כנראה שמסאי מכוון למשחק נגד הפועל באר שבע. משחק שיש אה, שלושה ימים אחרי יום ראשון. אתה לא חושב שזה חמור אבל, ל, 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 אתה יודע, לוותר על משחק בליגה האירופית? כן, אני חושב שזה... שזה היה מביך לראות את מקוויח אתמול, זה היה... יש שני סיבות מקלות וכל זה אבל, זה, אבל בסופו של דבר זה היה מביך, ועדיף ו... ש... שזה לא היה קורה, עדיף שלא היה את הדבר הזה. לגבי המשחק, האמת שבהתחלה שלו זה היה נראה קצת מבטיח, כי עוד לא עברו שלוש דקות וכבר דין דוד וסופות גורנו, אתה יודע, מאיימים על השער, והיו במצב מצוין לגול, לא כבשו. אבל uh, בהמשך מק... המשחק, מכבי חיפה פשוט נתנה את הכדור לרן, ואמרה לה תשחקי. עכשיו רן, זה לא מארעיות הליגה הצרפתית. זה... אתה יודע, מול, מול פריס סן ג'רמן, מכבי חיפה ניסתה לשחק כדורגל. עזוב שזה היה בבית, לא בבית, גם בחוץ. היא ניסתה לשחק כדורגל. רן, מקום עשירי בליגה הצרפתית, עם כל הכבוד. כן, אבל עדיין לא יש להם uh, שחקנים uh, מאוד טכניים ומהירים ופיזיים, ואתה יודע, גם במשחק הראשון ראינו את זה שמכבי חיפה לא באמת יכולה להתמודד uh, עם רן, היא לא מתאימה להתמודד עם רן בגלל המהירות שבה רן יודעת להזיז את הכדור, אז, אז גם בטח שאתמול לא, לא היה לה מה למכור. ובאמת התוכנית משחק לא עבדה בכלל, אולי באמת בדקה הראשונה כן, ראינו את המצב הזה של דין דוד. שבא מאיזושהי הפתעה שהצליחו לעשות, אבל אחר כך שום דבר לא עבד, רן החזיקה בכדור 70% מהזמן במשחק הזה, שזה... מטורף! ממש מטורף. ואף איום על השאר. אף איום למסגרת, לא לשאר. לשאר היו... חמש בעיטות, אפס למסגרת. זה עצוב מאוד. זה נתון עצוב מאוד, זה לא משנה אם אתה משחק ב... ב... את המשחק בית שלך בחוץ, או... אגב, מכבי חיפה שיחקה משחקי בית בחוץ בעבר, בקמפיינים של ליגת אלופות, ושיחקה כדורגל. פה מכבי חיפה לא משחקת כדורגל, אני חושב שמכבי חיפה מאבדת את הזהות שלה, שוב אני אגיד, מאבדת את ה-DNA שלה, ואולי הדבר הכי... שהכי מסמל את זה, זה האירוע של שואו. אתה התחלת לדבר עליו קודם? הפציעה הזו של שור שפשוט מוותר, מרים ידיים. באמצע התקפה. באמצע התקפה של היריבה, כן. אגב, הייתי באיזשהו משחק ילדים לא מזמן, וראיתי שחקן, משחק ילדים. כן. שתבין, במשחקי ילדים מלמדים את זה. ילד יורד לקשור שוכרים בזמן התקפה של היריבה. Mm. אז המאמן צעק עליו, כן. בדרך כלל לא צועק המאמן הזה, אבל צעק עליו, אמר לו, אתה לא עושה את זה אף פעם כשהכדור יוצא ליריבה, תלמד, זה חוק. שואו מרים ידיים, מוותר לשחקן שעומד בתוך הרחבה, אוטוטו, בועט לשער, מוותר, מרים ידיים, הוא אומר, זה, תקשיב, זה לא יאמן, אני פצוע. עדיף היה שהיה אז... אומר אני פצוע ונשכב על הרצפה, מאשר מה שהוא עשה, כי הוא המשיך לעמוד, הוא המשיך כאילו לשחק, ואז... זה פשוט סימן לצרפתים מאיפה לתקוף, והם uh, העבירו בדיוק uh, לשחקן שהשתחרר ממנו, שהוא לא רץ איתו את הכדור, ו ו וככה הגיע גול. זו התנהלות לא ראויה. אם אתה לא יכול, אם אתה פצוע ולא יכול לשחק, אל תיכנס חזרה, תודיע שאתה לא יכול. עדיף שמכבי חיפה תהיה עם שחקן אחד פחות מאשר שחקן שנמצא על המדרש, אמור לקחת שחקן אחר, לשמור עליו, ומרים ידיים בדיוק כשהוא בא לבעוט לשער, וככה הוא כובש. אל תעשה נזק לקבוצה. אני, אני לא גם, גם, אני לא יודע למה מכבי חיפה לא ביצעה חילוף, זאת אומרת, למה זה הכיף? אז דגו אמר ששואו סימן לו שהוא בסדר, שהוא יכול להמשיך, ושהוא מאמין לו, כי באמת דגו לא יכול לדעת מה, מה הוא מרגיש, אז הוא האמין לו ונתן לו להמשיך. אני לא בא לטענות לדגו על זה, אבל אני כן חושב שמאמן... אחר אולי לא היו מעיזים להגיד, שחקן לא היה מעיז להגיד לו, לא, אני קורא בסדר, כשהוא uh, בעצם פצוע. ובעניין uh, הזה, אני שוב חוזר, אתה את רצית ה, לא לדבר על בכר יותר מדי, אבל uh, זה, זה יבוא, הדיון הזה יבוא. לא עכשיו, אז עוד חודש, עוד חודשיים. לא, אני לא שאני לא רוצה, אני חס וחלילה לא מונע ממך לדבר, תגיד מה שאתה רוצה, הכל, ואתה יודע, הכל פתוח, אבל אני אומר שזה כאילו לא מכבד. עכשיו, אתה יודע מה? אני כן אדבר על זה. שנייה אחרי הגול, שרון שירי מסתובב לספסל ומסמן מה קורה לכם, מה עם החילוף? Okay. זאת אומרת, הקפטן של הקבוצה בא בטענות למאמן, זה לא קרה אצל ברק בכר, אני מסכים איתך, לא קרה במכבי חיפה אצל ברק בכר לפי מה שאני זוכר, או אצל מאמן אחר בכלל ב... לא יודע, אפילו שנים לפני. מרים את הידיים ואומר מה קורה עם החילוף. אתה ראית פעם דבר כזה? זה, זה לדעתי אירוע שכן מראה על... Uh... מעמדו של מסיידגו, זה אומנם אירוע שהוא נראה מינורי, אבל כשהקפטן שלך מסתכל לספסל ואומר, מה קורה עם החילוף, יש בעיה. אני חושב גם שהשליטה של, של בכר והצוות שלו, בשחקנים, ההיכרות שלהם עם השחקנים, הכניסה מתחת לאור של השחקנים, מה שנקרא, אפילו באירוע של שבת, האירוע של השלט, לא היה קורה. כי הם... הכירו אותם כל כך טוב, כל כך לעומק, הם ידעו מה עובר עליהם, הם... אם, היה, אם היה איזה עניין, הם תמיד היו שם כדי, כדי לפתור אותו. ואני חושב שזה גם עוד סממן של חולשה של צוות האימון הנוכחי, הבנייה גם והכל, בני... בניית הקבוצה והכל, אבל בסוף. אני חושב שזה צריך לקרות, אתה יודע, ומוטב... אתה אומר, צריך זה לעזור בעמדת המאמן או בקרוב מאוד, כן. אוקיי. קרוב מאוד. אני רוצה גם לדבר על עוד אירועים שהיו במשחק הזה, בין היתר גם מחמוד ג'אבר, משאיר כדור לשחקן התקפה, ישר לרגל, קח, תהנה. ואתה יודע מה, אוקיי, קרתה הטעות, אבל שוב, נחזור ללורנצו שימיץ', שלא יוצר מגע כמעט עם שחקנים. זה גרע מאוד את החלוץ. הוא לא יצר מגע. הוא הלך אחורה, הוא נתן, לו נתן, לו לו ליבות. כן. כן, נתן לו גם ליוות. זה גם משהו שלא צריך לקרות, שימיץ' לא תוקף כדור, לא תוקף את השחקן. שימיץ' לא, לא נראה כרגע כמו בלם שיותר מדי יש עוד את מכבי חיפה. גם הוא, אני לא יודע אם, אם בינואר ימשיך, ובכלל, הזרים של מכבי חיפה, הרבה מהם לדעתי לא ימשיכו בינואר. כרגע, לפי מה שאנחנו יודעים, אמנם הם עדיין לא עלו לא, על לא, הטיסה לארץ, אבל כולם אמורים לעלות על המטוס, כולם קיבלו כרטיס, רשומים. כן, יגיעו לארץ אה, היום, יהיו זמינים אה, למשחק נגד הפועל באר שבע, שאגב, אם אה, ינצחו אותו אז הכל ירגיש אחרת, אבל אה, לגבי ינואר, במיוחד עכשיו, כשאנחנו אה, רואים שהמלחמה מתחדשת, אני... קשה לי להאמין שיישארו פה כולם. אה, אם, אנחנו מדברים בעצם על שמונה שחקנים, כי אתה מוסיף לשישה, לשישה זרים עוד שני מתזכרים. את, uh, לא, עלי מוחמד אני מניח שישאר. עלי מוחמד יישאר, אבל סונגרן, בוודאות. סונגרן לא בטוח. Um, קורנו, הבנו שהוא אחד המתנדנדים. שואו שלא רוצה להיות פה. Um, אני חושב שלפחות שניים, שלושה לא יישארו אחרי ינואר. Uh, השאלה, תשמע, אם זה שואו ושימיץ', אני מוכן לוותר עליהם. אני אומר לך את האמת, זה לא משדרג את מכבי חיפה. <אז אז אז> זה, זה לא רק שואו לה. ושימיץ'. Uh, אתה יודע, יצטרכו להילחם על מי שבאמת טוב, שזה שרי אה, ועבדולאי סק בגדול. ואת מי תביא לתוך מצב כזה, כן? זה... ואת מי תביא, בדיוק. אבל אתה לא יודע מה יהיה מחר, אנחנו, הכל, אתה יודע, הכל משתנה כל הזמן. הנה, פתאום אה, יש הפסקת אש, ופתאום אין, ופתאום חוזרים, ומדברים, ואולי איתי עוד עסקה, לא יודעים, לא יודעים. אנחנו בחוסר ודאות מוחלט, אבל זה מלחמה, זה מצב של מלחמה. ונקווה מאוד שיהיה שקט, אתה יודע, פה בתוך הארץ שלנו, אתה יודע, אם צריך להילחם בעזה, שיעשו את העבודה, ואנחנו כמובן מאחורי החיילים שלנו במאה אחוז, שיחזירו את כל החטופים, אמן, אבל... נקווה כמה פחות, כמה שפחות יספוג רקטות בתוך הארץ, כי זה יכול לתת שקט ויכול לתת לליגה להתנהל גם במקום. אנחנו יום שישי עכשיו, אנחנו לא יודעים אם יום ראשון יהיה משחק, אתה יודע, עם הפוגת האש שהסתיימה. עכשיו יתחילו טילים לאזורים לכל הארץ, אז... בעיה. אתה חושב שהמשחקים יתקיימו? זו בעיה. כרגע המשחקים יכולים להתקיים. Uh, מקסימום תהיה זכאי, ילכו למרחב מוגן, עשר yeah. דקות יחזרו, זו ההנחיה. אגב, אין מביא הכדורים, לפי ההנחיות, אז זה גם קצת יעכב את המשחקים בליגת העל. שגמ, <תאז> שגם ככה מפורסמים בקצב המהיר שלהם. כן, בדיוק. רגע, אז לפני שנדבר על הפועל באר שבע ועל כל מה שצרפו בליגת העל בהמשך, אם נסכם, כי צריך כבר להתחיל לסכם את הקמפיין הזה. רן כובשת שישה שערים בשני משחקים נגד מכבי חיפה, שלא מצליחה להגיב לזה בשער משלה. ובעצם מכבי חיפה סופגת שמונה שערים עד כה בקמפיין הזה, ושישה מהם נגד הצרפתים. הם כבר עברו לשלב הבא, ביחד עם ויה ריאל זה סגור. השאלה, אם אפשר לקחת פה את המקום השלישי. לי נראה שלא, לי יש ספק לגבי זה, במיוחד לאור היכולת של מכבי חיפה לאחרונה, יש משחק השלמה נגד ויה ריאל בשבוע הבא. ואז מחזור יום סיום. יום רביעי, נכון? כן. זאת אומרת, יום ראשון באר שבע, יום רביעי ויריאל. נכון, ואז מחזור סיום נגד פנתנאיקוס בחוץ. צריך לנצח לפחות באחד מהם, וכמובן לא להפסיד לפנתנאיקוס. קיצור, זה, אתה לא מגיע בעמדה, בעמדה טובה למאבק הזה על המקום השלישי. אם היית... אבל... אגב, מסיידגו יודע... בסוף המשחק אמר, סליחה שאני כותב אותך, אמר סוף המשחק, אנחנו נאבקים על המקום השלישי, ברור. כן. לא נראה ככה במשחק. לא ככה. נראה, נאבקים זו לא המילה. אם uh, היית במצב טוב, קבוצה הייתה נראית טוב, והכל היה תקין, סמי עופר עם האוהדים אז הייתי אומר לך שגם במצב הנוכחי אפשר לעשות את זה, אבל עם היכולת של uh, אתמול, בחיים לא. כן. מכבי חיפה, אגב, היא הקבוצה עם ההתקפה הכי חלשה בליגה האירופית. אומנם יש לכולם כבר חמישה משחקים, ואומנם יש קבוצה שכבשה רק שני שערים בחמשת המשחקים האלה, ואין לה אף נקודה, וזאת האקן השוודית. אבל וואלה, אין אף קבוצה שכבשה רק שער אחד בשלב הבתים של הליגה האירופית. בעיה? אנחנו משחק אחד פחות. אז מה? או, נגד ויאריאל זה... אתה תוכל להבקיע שם, אתה חושב, בצדון הסרמיקה? דווקא נגד ויאריאל הבקנו. נכון, אחד. <laughs> <laughs> אבל <laughs> עם קהל והכל, כן. והאווירה, ו... זה יהיה קשה יותר. <laughs> אתה ראית את הגולים של מוראלס? כן. וואו. תשמע, <laughs> יש שם שחקנים בוויאריאל, אני לא מבין. גם ויאריאל זה כישלון, כן? <כן> אבל אם נסכם את הקפה של מכבי חיפה עד עכשיו בליגה האירופית, נקודה מ-12 זה כישלון, תסכים איתי? ברור, ברור. מכבי חיפה אמורה... אבל לא, צריך לשים על זה, אתה יודע, אנחנו כאילו אומרים כישלון, אבל אתה יודע, המצב הוא לא מצב רגיל. בסדר, בסופו של דבר משחקים, זה לא שהפסיקו לשחק, משחקים. לא מתאמנים, לא מארחים בבית, אין קהל, זה... אז מה, אתה נותן הנחה? כן, כן, נותן הנחה, אל תהיה כזה. אני חושב שמכבי חיפה... לא משדרגת את עצמה, רק הולכת אחורה. מכבי חיפה מוראלי הוא קבוצה של ליגת אלופות. היא לא התקדמה, היא הלכה אחורה עד כדי כך שהיא מוותרת. אז היא אחורה. או זורקת משחקים. אה? היא הלכה קילומטרים אחורה. נכון. זורקת משחקים באירופה? ממתי מכבי חיפה זורקת משחק באירופה? כרגע זה לא מצליח. כל, ה... כל מה שעשו בקיץ האחרון, זה ברור. ונכון, לא משחקים בסמי עופר. ונכון, עזבו כוכבים בשנה וחצי, שנה האחרונה. לא ו ויש בעיות מסביב, ויש מלחמה, אבל הקהל לא משחק כמקור. גם נגד פנטה נייקוס, עם קהל, מכבי חיפה לא כבשה. נגד הפועל פתח תקווה, שהיא לא מהרעיות ליגת העל, וואלה, זה לא זה. כן, יש פה שילוב אה, קטלני של בנייה מאוד לא טובה בקיץ, אה, עם כל המצב, שבכלל החליש את אה, מכבי חיפה, אז אה, אנחנו מקבלים פה אה, גרסה, אני חושב, הכי חלשה של מכבי חיפה, שראינו אה, מאז ה... שנים הקשות ביותר, עוד לפני אה, בכר ובלבול. מה, אתה אומר חזרנו אחורה עד כדי כך? <laughs> כן, כן, חזרנו ליכולת של... אבל בסדר, אפשר עוד לצאת מזה. אז, אתמול? אתמול זה היה נראה כמו מכה חיפה של אה, פרד רוטן. וואו, <laughs> <laughs> זה חזרה אחורה <laughs> רצינית מאוד. <laughs> <laughs> כן, זה, זה... טוב. לא טוב, לא טוב אבל, אבל בוא נהיה אופטימיים, בוא נהיה אופטימיים. <אנ> נעבור את המצב הפוליטי בארץ ו וניתן לקבוצה גם כן להתאושש. עוד דבר אחד, אתה אוהב השוואות, אתה אוהב סטטיסטיקה, אתה אוהב מספרים. הולל. <עולה> אז <על> הסתכלתי... <זה. עס> <עס> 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 עשיתי השוואה בין שריף כיוף לאיתמר ניצן. Mm -hmm. כמה דקות כל אחד שיחק, כמה שפה, כמה הדף. Uh, אתה יודע, נגד רן, המשחק ש... זה המשחק שבו איתמר ניצן ספג שלושה שערים, ובעצם uh, הודח, זה, שגרע... זה מה שגרם בעצם mm -hmm. למסי דגו ללכת על שריף כיוף, ולהוריד את איתמר ניצן אל הספסל. אבל גם שריף כיוף סופג 3-0 נראה. כן. Okay. אז נשווה. אפשר להשתיר, אז הגול, מה שאז היה צורם אצל איתמר ניצן, זה שער מאוד מרחוק, שהוא לא קפץ, וזה גרם לתחושה ש... אתה יודע, שהוא לא מתאים. אתמול השער הראשון לפחות, פחות באשמתו של כיוף, אבל גם כן לא משחק גדול של כיוף. למה? לא סגרת פינה. לא התעלה. לא סגרת פינה. כן, לא התעלה. לא יכולת... אם אתה רוצה להשוות, אגב, ספציפית לרן, אז אתמול רן בעטה ארבע פעמים במסגרת של שריף כיוף. הוא הגיב רק לכדור אחד, אצל איתמר ניצן היו תשעה איומים של רן על השער והוא מנע משישה כדורים לעבור אותו. ועדיין, 3-0, 3-0. עכשיו בוא נרד קצת יותר, אתה יודע מה, למספרים נגיד המוחלטים, בוא נגיד את זה ככה. איתמר ניצן שיחק 12 משחקים, ספג בהם 16 שערים, פעמיים שמר על רשת נקייה, זה נותן לנו ממוצע ספיגות של 1.3 שערים למשחק בערך. שריף כיוף שיחק שישה משחקים, ספג בהם תשעה שערים, פעם אחת שמר על רשת הגיעה. אחד וחצי. ממוצע של אחד וחצי. זה, אתה, אתה יודע, קצת משנה פה את התמונה. העונה, <עונה> כל העונה, ליתמר ניצן היו בממוצע 3.74 איומים על השער למשחק. הוא רשם 2.59 הצלות למשחק. לשריף כיוף היה בממוצע 3.37 איומים על השאר, והוא רשם 2.2 הצלות למשחק. זאת אומרת, איתמר ניצן לא... עם יותר, יותר איומים קצת, אבל גם יותר הצלות קצת. ועדיין, זו רק סטטיסטיקה, היא לא מעידה על היכולת, אבל אני לא רואה פה איזה פער גדול בין שריף כיוף evet. לאיתמר ניצן, זה נראה אותו דבר, אפילו אולי 아... קצת יותר מדאיג. הפער הוא אה, בגישה כלפי השחקן. אה, איתמר ניצן... יש ציפיות, הוא... אתה אומר. לא, להפך, איתמר ניצן שוער שספג 58 שערים בנתניה, הכי הרבה מכל הליגה, לא, שאף אחד לא הבין למה, למה הביאו אותו, ואז כל טעות שלו עוררה זעם. ושריף זה בדיוק הפוך, זה שחקן בית, זה ילד שגדל במכבי חיפה וכולם רוצים לראות אותו מצליח והרבה יותר סבלניים ואומרים הוא פוטנציאל, אומרים אוקיי אנחנו ניתן לו להתחשל, הוא יהיה שוער העתיד אולי אז ההבדל הוא באמת בגישה כלפיו ולאו דווקא באמת בסטטיסטיקה היבשה כמו שאתה אומר. אני אומר הציפיות כי תמר ניצן הוא שוער ותיק כאילו שוער מנוסה כביכול, שאתה מצפה ממנו לא לספוג כל כך הרבה, ומשריף קייף אתה אומר, אה, ah, זה בסדר, הוא עוד יגדל. כן, לשריף שריף קייף ואתה נותן הנחה של מישהו שהוא, שהוא כרגע בצמיחה. ואיתמר ניצן, אתה אומר, אם הוא לא נותן עכשיו את התפוקה, אז בשביל מה אנחנו מחזיקים? זאת אומרת, אתה לא מודאג בעצם מהנתונים, מהסטטיסטיקה, שהיא פחות או יותר די שווה, פחות או יותר, אני לא נכנס פה עכשיו, אתה יודע, לזה, אבל... אתה לא מודאג מהסטטיסטיקה, אתה אומר, זה בסדר, זה לא, המחיר לא, אני... שצריך לשלם על שריף קיוף. אני לא, לא אומר את זה, אבל uh, כרגע זה, זה המצב, וצריך uh, ללכת איתו, uh, ולראות אם הוא, אם הוא באמת מצליח uh, לעמוד בדרישות. יכול להיות שהוא יצליח לעמוד בדרישות, uh, ואז uh, הרווחנו שוער ישראלי ש שגדל אצלנו. ואם לא, אז גם, או בינואר, או בקיץ, אפשר uh, להביא שוער. כן, זו עוד אחת מההחלטות האלה בקיץ, שאנחנו תמיד חוזרים אליהן, אתה יודע, כאילו, זה חוזר על עצמו פה, אבל בסדר, החלטות בקיץ לא היו טובות אה, למכבי חיפה, וזה המצב, גם לא הביאו שוער טוב במקום ג'וש כהן. אתה יודע מה המזל? מה? שגם לפועל באר שבע יש אה, הרבה מאוד צרות. נכון. וגם הם אה, יגיעו למשחק הזה לא בכושר, ולא אה, עם כל הזרים, ואנחנו... ו... בוא נגיד מתמודדים מול יריבה עם תנאים דומים, סך הכל. כן, מכבי חיפה חושבת על המשחק נגד הפועל באר שבע ביום ראשון. אמרנו, אפילו זרקה, כביכול, לכאורה, את המשחק הזה. בווינר, מכבי חיפה מקבלת יחס של 1.70, תיקו זה 3.30, ובאר שבע מקבלת יחס ניצחון של באר שבע זה 3.50. זאת אומרת, מכבי חיפה מגיעה כפיבוריטית למשחק הזה בסמי עופר, עם קהל, בלי קהל, לא משנה. דעתך? שאת הפועל באר שבע, זאת אה, אומרת, מדברים על מהמרי הווינר, אף אחד לא ממש לא ראה אותם בזמן האחרון, אף אה, אחד לא יודע מה נקבל, אה, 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 אתה לא יודע אפילו אה, מי זמין, מי לא זמין שם, זה המון סימני שאלה. אז אה, מין ביצת הפתעה כזאת, הפועל אה, באר שבע. מכבי חיפה, זה לפחות, אתה יודע, הם, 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 הם כבר שיחקו שני משחקים אה, בשבוע האחרון, הם אמורים להיות בכושר יותר טוב, אז בגלל זה אני חושב היתרון בווינר. ברור שאני מצפה ממכבי חיפה לנצח. חייבת. כן. עם, עד כדי כך מסאי הקריב במשחק של אתמול בשביל, בשביל, בשביל הפועל באר שבע. אז אני מאוד מקווה ששם באמת שהוא שמר קלפים טובים. צריך לשים לב אבל לכמה דברים. קודם כל, שרון שרי, פציעה קטנה. כן. אה, מנואל שואו קפומנה, פציעה גדולה. שון גולדברג עם הקרסול, לא נסע למשחק הזה, לא יודע מה מצבו. פיירו גם קצת uh, שרירים. אני לא יודע אם החבורה הזאת תוכל לשחק במשחק הקרוב נגד הפועל באר שבע. הצליחות לעשות תחת מצב במכבי חיפה לגבי העניין הזה. אין היום אימון, הם רק נוחתים, הולכים הביתה, ומחר. זאת אומרת, בשבת האימון, יום לפני רק. אתה יודע מה, מה גידי אה, חושב? מה גידי דיבר חושב? דיברתי איתו אתמול בזמן המשחק. כן. שיש כאלה שלא... מפברקים פציעות כדי לא להיות פה. לא, עד כדי כך. Uh, תיאוריה קונספירטיבית משהו, אבל uh, אבל אמרו שכולם חוזרים. ש... אם כולם חוזרים זה כולל את שוהו? כן. הוא אמור להיות על המטוס, אבל כנראה שהוא לא באמת רוצה להיות כאן. Okay. אז uh, אתה יודע, פתאום תשמע על כל מיני פציעות וכל מיני uh, סיבות. האמת שזו נראית כמו עסקה טובה לכל הצדדים. אם שואו uh, יחליט להיפרד ממכבי חיפה, או מכבי חיפה תיפרד ממנו, אז שחרר את על זה. תודה רבה. אני לא יודע אם זו עסקה טובה, uh, כי מי תביא במקום? לפחות שחרר לך עמדה לזר, אתה יכול... איזה זר יבוא בינואר? אתה יכול בינואר לנסות. מי יבוא? מי יבוא? אף אחד לא יבוא לפה. לא, אני אומר בכללי, גם, זה משחרר לך עמדה של זר, הוא חתום על חוזה, אתה יודע, שואו לא קל, לא היה כזה גרוע, אני חושב, הוא לא שיחק כל כך הרבה משחקים, אבל הוא כן ראה ניצוצות פה ושם. אתה אומר, הוא יכול עוד להתגלות כזר טוב, ובטח שאתה לא יכול להביא אף אחד במקומו. וגם, שילמנו מיליון ומשהו יורו עליו. אז מה עכשיו, כאילו, שחרר אותו חינם? מה לעשות אם זה לא טוב, אם זה לא הולך? תעביר בה, שאלה אולי לקבוצה אחרת. לא, אתה יודע, אפשר גם לחכות שיסתיים ושיחזור. האמת שנראה לי שעסקת השאלה זה הדבר הטוב ביותר. עסקת השאלה זה רעיון לא כן. שאלה אם וופא לא תפסוק את העניין הזה של, כמו באוקראינה, של שחרור, אתה יודע, מה שהיה עם הנור סולומון, שחרור של כל מי, של כל השחקנים הזרים, בחינם. לא, לא נראה לי, לא נראה או לי או אם זה מתווה פיצויים כזה סמלי. לא נראה לי שזה משהו שיכול לקרות, כי המלחמה היא לא באמת באמת בתוך ישראל, היא בגבולות, מה שנקרא. יש שם נמירי טילים, אבל אתה יודע, זה לא ש... כמו באוקראינה, שצבא רוסיה פולש אל תוך אוקראינה, ואתה יודע, זה אחרת. אבל אתה יודע, זה גם משהו שעלול לעלות בהמשך, ינואר. כן. מה קורה בינואר? אני חושב שהרבה שחקנים מכבי חיפה, לא הרבה, חלק מהשחקנים מכבי חיפה אולי לא ירצו להישאר באמת, כמו שאתה אומר, וזה חתיכת כאב ראש לגל אלברמן. כן. להמשך, הוא צריך לשמור על החבר'ה האלה פה קרוב, כמה שאפשר. וזה מוביל אותנו למכבי תל אביב, שאתה יודע, אתמול קרה לי משהו מוזר. מה? שמחתי שהם הבקיעו, שמחתי שהם ניצחו. עם הגול של זהבי. זה לא קורה לי, זה באמת. הוא הלך להשתיק את המפגינים הפלסטינים. זה מאוד נדיר שאני שמח בגול של מכבי תל אביב וניצחון שלהם, אבל אתמול, הנה זה קרה, זה... נראה לי שזו העונה שלהם, מעשי. אני... תגיד לי, אתה רוצה שנדיח אותך מהפודקאסט? אתה מוזמן להדיח אותי, אבל... לא, לא, אני צוחק. אבל אתה יודע, מה לעשות, הם נראים טוב, הזרים שלהם מתפקדים בניגוד לזרים שלנו. הישראלים שלהם, זה נראה שזה העונה שלהם, מה לעשות? מכבי תל אביב, תשחק עם... במקביל עם... נגד הפועל ירושלים בטדי, הפער עם... הוא פער של ארבע נקודות ממנה. אתה חייב לנצח את הפועל באר שבע, זה כן. בטוח, כן? כן. כדי, כדי לשמור על הסיכוי. כן. אני לא, לא כזה מסכים איתך שמכבי תל אביב נראית יותר טוב ממכבי חיפה. לא? לא. מול מי הם שיחקו? מול קבוצה שהיא לא, אין לה מקום אפילו בליגת העל, שלנו, מה? אמרו מי שיחקו. טוב, אוקיי, אתה דווקא זורע בי אופטימיות. לא, אבל אם אתה מסתכל על הטבלה, באמת נזכיר את הטבלה על מכבי תל אביב 13 נקודות, למכבי חיפה 9, להפועל באר שבע 8. זאת אומרת, גם לבאר שבע זה משחק על כל העונה. אם היא לא מנצחת את מכבי חיפה, היא יכולה לזרוק את העונה הזו. כן, המשחק הוא מעניין, משחק בסקרנים ראשון. מה אתה שם, יש לך 100 שקלים בווינר. 100 שקלים? 100 שקלים. מה אתה שם, 1.70 מכבי חיפה או... אני יכול להגיד לך דבר אחד, כן? חסר למסיידגו שהוא לא מנצח את המשחק נגד הפועל באר שבע, אחרי כל ה... זה לא רוטציה גם, הוא שינה פה את כל הקבוצה. על כי... מה אתה שם את המאה שקלים? מכבי חיפה. יפה. חסר להם שלו. גם אני. אחרי היה... שהוא זרק את המשחק הזה נגד רן, חסר לו שלו. אגב, אם הוא לא מנצח את המשחק נגד רן, אז באמת, אני חושב שאתה תוכל לדבר על ברק בכר וכל מה שאתה רוצה מסביב, כי, זה... כי... כי פשוט אפשר לזרוק את העונה הזו. זה, זה בוא... משחק בוא... עם כל העונה, בוא נגיד את האמת. אני לא רוצה להלחיץ אף אחד, אבל זה משחק על כל העונה. כן, מבחינת ליגת העל, אם מסתכלים על כדורגל, על המצב בטבלה, אז כן, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לאבד עוד נקודות. וחייבים לנצח את הפועל באר שבע, גם אחר כך למשחק נגד בית"ר ירושלים, ואחר כך מכבי תל אביב. וואו, אין מקום למעידות. לוז מטורף, ראשון רביעי ראשון. יכול להיות אגב בגלל זה שמסע הקריב את המשחק, כי הוא, אתה יודע, הוא חושש מאובדן הליגה. כי באמת זה הלחם והחמא, כמו שאומרים, ושם הוא צריך את כל הכוחות. לא רק זה, גם אסאי טוען שהוא בחר את ההרכב הזה בגלל שהיו הרבה פצועים והרבה שחקנים שצריכים מנוחה, כי הם לא משחקים באופן קבוע ולא מטמנים באופן קבוע. בין היתר, המדדים של דניאל סונגרן ופיארקורנו לא הראו שיש בעיה והם לקראת פציעה, ולכן הם לא שיחקו. אני לא יודע. לא יודע מה להגיד לך, אבל יש פה לוז מטורף, יש לך את הפועל באר שבע בראשון, ממרים למשחק חוץ נגד ויה ריאל בליגה האירופית, חוזרים לסמי עופר למשחק נגד בית"ר ירושלים, משחק נגד פנתנקוס בחוץ, דרבי נגד הפועל חיפה אחר כך, הדרבי ב-17 בדצמבר, תרשמו לכם ביומן, והמנהלת גם פרסמה כמה תאריכים לכמה מחזורים קדימה, אז ב-10 בינואר נגד מכבי תל אביב בבלומפילד, אפרופו המשחק שאתה מחכה לו. לא יודע אם זה עוד יהיה בטח, מה זה, יש לך ביומן בטלפון, הכל, מה? כן, אתה רושם ביומן שלך? בטח. תוכיח. מה תוכיח? רשום הכל, מה? יש לך ביומן, כתוב איזה משחק יש באיזה תאריך? כן, אני לא בטוח שלא הכנסתי את החדשים, אבל כן, בגדול כן. אוקיי, לא, כי זה מצחיק, רשימו ביומן. אף אחד לא רושם היום ביומן, כאילו? לא צריך, אתה יודע, זה מופיע בכל מקום. בסדר, נו. מה אתה אומר, מכבי חיפה הפועל באר שבע, הימור שלך, מיקו? אחד. אחד. כמה? כמה? זרוק תוצאה, מה אכפת לך? אף אחד כבר לא שומע. הגענו לשלב הזה של הסוף. 2-1 2-1, עם מכבי חיפה על הפועל באר שבע. מה אתה? 3-0 חייב! אמרתי, הוא חייב. חייבים, הם חייבים פה לאוהדים של מכבי חיפה על המשחק המבזה הזה. חייבים לתת הצגה. לתת את השואו בלי השואו. אין להם יכולת לתת הצגה. אני לא רואה. אתה רואה יכולת להתפוצץ עכשיו, לתת שם... זה לא אותו הרכב שמשחק בדרך כלל. כן, אבל גם ההרכב שמשחק בדרך כלל לא משחק בדרך אתה יודע, אנחנו בנת מדברים בנת. היום על אילי חג'אג' כשחקן uh, קבוע בהרכב, הוא שיחק שני, שני, שני משחקים. אני לא אתפלא אם הוא יפתח בהרכב נגד הפועל באר שבע. הוא יפתח בהרכב נגד הפועל באר שבע. אבל אתה יודע, להגיד, זה ההרכב הקבוע והחזק, זה כל, כל שבוע חדש מאלתרים משהו, זה, אין פה איזה... זו הבעיה, שמכבי חיפה לא מוצאת את הדרך, לא מוצאת באמת את ההרכב האמיתי שלה כנראה. כן. ויותר מדי שינויים. אין בעיה לעשות שינוי, רוטציה זה להחליף שניים, שלושה שחקנים. אתה יודע, ארבעה, שאתה מחליף את כל ההרכב, או יותר מחצי מההרכב... כל ההרכב, מחליף את השיטה. כן. אופק, מה עם הור שלך למחר? לא ללמחר, לבאר שבע, כן. שלוש אחד? שלוש אחד. ירוק. הוא הלך באמצע, ביני לבינך כזה. כן. הוא לקח את השלוש שלי ואת האחד שלך. <laughs> <laughs> תמיד הולך בין הטיפות. טוב, עמיקוס. תודה לו, תודה לו על ההפקה. אני הוא מודה לאופק לא שדה על ההפקה. אני מודה לך שהיית כאן איתנו, אמיר יניב. אני מקווה מאוד שגידי ליפקין יחזור אלינו בקרוב, כי גם לי הוא היה קצת חסר. גם לך? לא. <laughs> <laughs> גדול. סתם, סתם, אוהבים את גידי. יאללה, נתראה אחרי המשחק נגד הפועל באר שבע, ונקווה לטוב, אני יודע. נקווה כן. שיהיה טוב בכללי. לא רק בכדורגל, יאללה ביי. גם לך אסי, ביי.